עכשיו קצת קשה, אתה חושב לוותר, לא הטיפוס שנלחם בשיניים, הופך שולחנות לעתים רחוקות, גם זה רק כדי לנקות את הרצפה עם קצת מים בבית קפה בפינה, דופק הופעה בין השכבות של העוגה, מוחאים לך כפיים כשזה נגמר, אתה בחוץ מחפש איזה תירוץ, רק לא לחזור למרירות שמחכה לך בבית. כי אלו ימים שהאומנות הפכה לאומנות, אתה מלחין תאריכים ושעות בשבוע, משחק משחקים, מנהל מאבקים, ברביות וחיילי צעצוע. ועם הזמן אתה אומר זה רק ילך ויסתדר, מחר בבוקר נתעורר ליום חדש נפלא. אתה אומר זה רק ילך ויסתדר, מחר בבוקר נתעורר ליום חדש נפלא. אז אתה נגרר לאיזה פאק והיא יושבת על הבר, זה כבר ממש מאוחר, ב4:30 משחקת בשיער, אז רושם את המספר, ודווקא אז אתה נזכר בחיוך של האקסיט, איך תסביר לה עכשיו שאתה עדיין מאוהב בזו אחת שרחוקה מכאן אלפי קילומטרים, שנתנה לך תחושה שאתה באמת מאושר, וזוכר דת הנטישה שהתעקשה באמת הרי כי לא עשית לטוב ולא הצלחת לכתוב, ובכלל היא הזו עצמה מסובכת, אז באותה נקודה שכבר ארזה מזוודה אתה מרפא מידה ונותן ללכת. עם הזמן אתה אומר זה רק ילך ויסתדר, מחר בבוקר נתעורר ליום חדש נפלא. אתה אומר זה רק ילך ויסתדר, מחר בבוקר נתעורר ליום חדש נפלא. $1,522 בחודש, כמובן ההורים עם הרוב הם עוזרים לך, זה עולה רק בשלווה ובחופר. זו נושא לשיחה בינם לבינך, על חשבונם ארוחה בטיילת של יפו, נורא מודאגים שאתה לא ילדים, וזה לא רק הדגים, יש איזה משהו מסריח. הם עוד מקווים שתהיה איזה תלמיד מצטיין באוניברסיטת גייט, תלכי את הדם על השמש, הגיל בלשון, הפסנתר בסלון, הסמים בעולם לא נותנים לזה ילך ויסתדר, מחר בבוקר נתעורר ליום חדש נפלא. אתה אומר זה רק ילך ויסתדר, מחר בבוקר נתעורר ליום חדש נפלא. אתה אומר זה רק ילך ויסתדר, מחר בבוקר נתעורר ליום חדש נפלא.
רק ילך ויסתדר. מחר בבוקר נתעורר ליום חדש נפלא.